יפה, מאמי. בוא לעוגת את התפוחים שלי. מצאתי. מסרת עלי? מאמי, אני רוצה טרי טרי. וואי, טרי פה. כן, זה נראה לי טוב. חבר, יש לך בשר טלה, טרי טרי? אבל שיהיה טרי טרי. טלה, טרי טרי! טרי טרי בדרך. יו, נהייתי רעבה. טרי טרי! מה זה? טרי טרי! לחלק או לארוז? אתם לא באמת מופתעים. למעלה ממיליון ישראלים עשו את החיבור והפסיקו לאכול בשר. לכל המידע על איך להתחיל, חפשו בגוגל, עושים את החיבור.